האם להזמין אוכל במסעדה או בטייק אווי, זה, את מוצאת שלפעמים זה קשה בגלל שאת לא אוכלת סוכר וקמח? שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואם אתם פה בפעם הראשונה, ברוכים הבאים למסר השבועי של ציפי. היום אני רוצה לתת לכם כמה פנינים וטיפים מהתוכנית שלי ומשיטת יעד, השיטה שאני פיתחתי שלושה שלבים, לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת, מהגמילה הראשונית ועד להפוך את זה לדרך חיים באמת. אז אחד מהדברים שמאתגרים אנשים שלא אוכלים סוכר וקמח, זה באמת לאכול במסעדות. כי האמת היא שלכולנו, סביבת האוכל שלנו הפכה להיות עוינת לאכילה בריאה. מי שרוצה לאכול בריא חייב לשחות נגד הזרם, ולהסתדר עם מה שיש, ובטח עם מה שיש במסעדות, איפה שרוב המזונות מעובדים ברמה גבוהה. כן חברים, אפילו המסעדות הקטנות, המשפחתיות, רוב האוכל שהם מזמינים זה מחברות שמספקות לתעשיית המסעדות, וזה דברים שהם מעובדים בדרך כלל ברמה גבוהה. והרבה פעמים, זה אומר שצריך באמת להתנהל אחרת כשמזמינים ממסעדה או מטייקאווי. אז קודם כל אני תמיד ממליצה, יוצאים למסעדה, קודם להסתכל על התפריט אונליין, לראות שבאמת יש שם במסעדה מנות שאתם יכולים לאכול. דבר שני זה לא להתבייש, להציק למלצרים, מקסימום תנו להם טיפ יותר גדול בסוף הארוחה, הם יעריכו את זה מאוד וישמחו מאוד לשמוע ולנסות ככה להתאים את עצמם לכל שיגעון שלך. אז הרבה פעמים אני שואלת את המלצרים, האם אפשר לזמין את הסלט הזה אבל בלי הדוריטוס, ובמקום זה לשים עוד חסה או עוד פטריות או משהו בסגנון הזה. אני עושה כל מיני החלפות בתוך התפריטים ורוב הפעמים זה עובד. הדבר השלישי זה, אם את אוכלת לבד, בטח, ואם את אוכלת עם חברה שגם היא לא מעוניינת לאכול לחם, אז תגידו להם לא להביא את הלחם לשולחן. אל תגידו שיביאו ותארזו את זה למשפחה, בטח אם אתם בתחילת הדרך של גמילה מסוכר וקמח. כי העניין הוא כזה, ואז היא יושב כל הארוחה על השולחן, מול האף, עם גירוי ראייתי, גירוי ויזואלי, הריח, הזה, הנוכחות שלו, זה דורש, זה בעצם גוזל המון המון אנרגיות פנימיות שאנחנו צריכות כל הזמן כדי להתנגד לגירוי, לאכילת יתר ולכל המזונות המעובדים הממכרים האלה. אז גם אם מצליחים בסוף, מה קורה? אז זה, וזה, אני אומרת את זה הרבה ללקוחות שלי. אז את לוקחת טייקאווי סלט ואת אומרת להם לארוז את הלחם. ואז כל היום הלחם הזה באוטו לידך עם הריח שלו והמראה שלו, ואת לא אוכלת אותו, אבל את מגיעה הביתה ואז הילד מחרפן אותך, היה לו יום רע והוא מחרפן אותך, ובום, נגמרו הכוחות, את מוצאת את עצמך עם הראש במזווה. זאת אומרת, אנחנו צריכות, מי שבגמילה מסוכר וגמר, צריכה להיזהר, להיות זהירה ולהוציא את האנרגיות בצורה יעילה ולא בצורה מיותרת. להשאיר לחם על השולחן כל הארוחה בידיעה שאני לא אוכלת אותו, או לידי באוטו בידיעה שאני לא אוכלת אותו, זה לבזבז את האנרגיות הפנימיות האלה להתנגד לגירוי בצורה מיותרת. המשפחה שלנו לא יודעים שאנחנו הולכים להביא להם את הלחם, אז הם לא יהיו מאוכזבים, לא אכפת להם, זה שלנו, זה לא שלהם. אז זה הטיפ השני. הדבר השלישי שאני יכולה להגיד, זה שאם נגיד את בקבוצה, כמו נגיד ארוחה מעבודה, או איזה אירוע, או משהו כזה, כאילו חוגגים, ומביאים את המנה האחרונה, זה הזמן לקום וללכת לשירותים, או אפילו לעשות קצת סיבוב בחוץ, ואז לחזור אחרי דקה או שתיים. אבל עצם הקימה וניתוק הקשר הזה בין הארוחה והמנה האחרונה, במיוחד שמביאים את זה, ואז כולם עושים ואז כל האלה שהם בדיאטה מתחילות להתלבד, ומתחילות להגיד שאיך הם עכשיו שברו את הדיאטה, ויש כאילו המון המון שיח והתרגשות, כאילו הרבה פעמים כשמביאים את המנה האחרונה סביב זה, אז אנחנו לא שם בשביל זה. ללכת
כשמגישים את המנה האחרונה, לדקה שתיים לשבור את הרצף, כדי להגיע ככה, זה באמת עובד, זה פשוט להגיע איזה מין ריסט קטן למוח, ואז לשבת כמה סנטימטרים יותר רחוקה מהשולחן, שאת לא בהישג יד, שלא הכל נגיש. ואז מה שקורה זה שבעצם זה משדר למוח, גם הניתוק הרגעי הזה, וגם הישיבה קצת יותר רחוקה מהשולחן, משדר למוח, אני לא פה, אני סיימתי, אני לא חלק מהשותפה לדבר הזה. ואז אפשר כן להיות נוכחת, וזה פשוט מקל. סמכו עליי אחרי 25 שנות ניסיון, זה ממש ממש עוזר. אז בואו נחזור על הטיפים שנתתי היום לאכול במסעדה. א', לבדוק מראש באינטרנט שאיזו מסעדה שבאמת מתאימה לך. דבר שני, אפשר להיות יצירתי עם המנות ולשגע קצת את המלצרים. רק תזכרו לתת להם טיפ קצת יותר גדול אחר כך. דבר שלישי, אם אף אחד באמת לא רוצה את הלחם, אל תזמיני את הלחם. ואם מזמינים את הלחם, תדאגי שזה לא יהיה לידך, שזה יהיה בקצה השני של השולחן. דבר שלישי, מגישים מנה אחרונה, קומי רגע, שימי החדר, תחזרי, תרחיקי את הכיסא כמה סנטימטרים מהשולחן, זה פשוט עוזר להיות טיפ-טיפה, כאילו לנתק את עצמנו קצת מכל התררם הזה סביב המנה האחרונה. והדבר האחרון שאני אגיד, אם את מתחילה לפנטז על איך זה יהיה, אם תתאמי רק קצת, ואת באמת מחויבת לחיי חופש באוכל ולהגמילה מסוכר וקמח שלך, אז מה שאני יכולה להגיד לך זה ככה, אם את עוד מתחילה לפנטז, תפנטזי עד הסוף. אל תפנטזי רק איך זה יהיה ברגע הראשון, תפנטזי איך זה יהיה אחר כך שאת מאבדת את השליטה, איך זה יהיה אחר כך בסוף הארוחה אחרי שאיבדת את השליטה, ואיך תרגישי אז, ואיך תרגישי למחורת בבוקר. אני יודעת שכשאני הייתי נופלת על מתוקים ובצקים, הייתי עצבנית וכאילו יומיים שלושה אחרי זה. אז הייתי נזכרת בעצבנות הזאת, ואז אומרת, רגע, זה לא שווה. השתי דקות הזה של הביס הראשון לא שווה יומיים שלושה אחר כך לשלם את המחיר. אז תזכרי מה האלטרנטיבות שלנו, מה המחירים שמשלמים בשביל ככה למעוד או לסטות מהדרך. אז כאן ציפי לבנה, אם אהבתם את הטיפים האלה, תעשו לייק, שתפו, ואל תשכחו להיכנס לקישור שנמצא בתיאור של הסרטון הזה, או בתגובה הראשונה בפייסבוק, כדי לראות את הסדנאות ושירותים של שיטת יעד וציפי לבנה. להתראות.